שלום, ברוכים לעוד פרק של משהו רביד, ואנחנו בעוד פרק של מיינקראפט. מיינקראפט עם דני. כן, עם דני. טוב, אז פרק קודם אנחנו לא היינו בבית. אנחנו דורשים הסברים. רגע. פרק קודם אנחנו היינו רחוקים מהבית, ופתאום אנחנו בבית. אז מה שעשינו זה כדי לבנות את החומה. כשאנחנו לא מצלמים, אז חזרנו הביתה. עשינו דרך מאוד ארוכה, כי כמו שראיתם, היינו מאוד רחוקים ובנינו את החומה. אתם רואים איזה יופי. לקחנו ברזל ומצאנו יהלומים. מצאנו, נכון. לא רימינו. לפני שכולם יתחילו לטרול ולכתוב בתגובות, אה, עשיתם קרייטיב, לא עשינו קרייטיב. פשוט מצאנו את היהלומים באיזה מנהרה. הנה היהלומים. מצאנו 7 והיה לנו 11. אז יש לנו 18. מצאנו גם מלא ברזל. ברזל, איפה הוא? יש לנו שתי סטאקים. הנה, יש לנו ברזל, יש לי פה עוד. בלא, אני לא הולך להגיד... חבונות? אני לא... כן. אני לא הולך להגיד איירון, כי אני לא אוהב להגיד איירון. אני אוהב ברזל. ככה זה בעברית. ברזל. ברזל. כן, לזה שכתב שאנחנו צריכים להגיד איירון. כן, מה זה איירון? מה זה איירון? ברזל. אתה תיקשן בלשון. נכון, מה זה? אחי זה, אתה... בקיצור, עשינו עוד הרבה דברים שאני אזכר בטח בדרך. מצאנו ספאונר של סקלטונים לא רחוק מהבית. אז אני רוצה עכשיו שאני אלך לשם לעשות מלכודת של סקלטונים. במה עוד? אנחנו צריכים לבנות את איך קוראים לו? את הדלת מרדסטון, שזה נראה לי נעשה בפרק הבא. ואנחנו צריכים כמה מגדלים כדי לעלות על החומה. שזה... לא נעשה הכל פרק אחד. לא, ברור שלא. עכשיו אני רוצה את המלכודת עם הסקלטונים, שזה הכי מגניב. אז מה שאנחנו צריכים בשביל זה... זה חצים. זה שתי דליים עם מים. לפידים, פיקקסים. יש לי, אני הולך להשיג אבנים. כאילו... כן. בשביל לעשות חצים. כן, קובלסטון. אבנים, לא, בסדר, אבנים. ועוד משהו שעשינו, זה כדי להשיג את כל הקובלסטון הזה. רגע. אז שברנו שם את כל ההר הזה. רגע, אני אתקרב עכשיו. חלק דני יוצא, חלק מהקובלסטון דני יוצא מהמערה שלנו, אבל הרוב הוצאנו משם. עדיין אין עלייה, כמו שאתם רואים, אני אבנה כבר את איזה מגדל כדי לעלות לפה. את הדלת מרדסטון, כבר אמרתי. אני אעלה לשם, הנה עשינו אפילו עלייה יפה כזאת. והתבלבלתי, כדי לצאת, אני לא צריך לעשות את כל הסיבוב הזה. כי עם דני עשינו יציאה ממש מתוחכמת. נכון? מתוחכמת. אישית, נשמר לי הפיקקס. טוב, יש לי פה משהו. איפה אתה? אוקיי, אז היציאה שעשינו... איפה אתה? רגע. היציאה שעשינו היא פה. הדבר הזה שראיתם בטח, שאלתם את עצמכם מה זה, אז זה כי עשיתי פה יציאה מחוץ לחומה, להר שם איפה שחצבנו את כל האבן. ודני עשה את הדבר המכוער הזה פה, כדי שנוכל להיכנס ישר הביתה ולעשות את כל הסיבוב. מה, זה נראה כמו דלת של הובי. אוקיי, אז עכשיו אני אראה לכם את ההר, ואז אני אלך לבנות את ה... מלכודת סקלטונים. דני, אתה תבוא איתי. כן. אני צריך את זה. הנה אני בא. לא, לא עכשיו. בא. הנה אני בא. אחרי זה עם הסקלטונים. אני עכשיו מראה רק את ה... את הזה. הנה אני בא. מלא מהר כזה. איי, לא, לא. מטומטם. מי? נפלתי. נפלתי. תראה להם את השולחן עבודה. כן. הנה, אתם רואים את השולחן עבודה המרחף הזה? אחרי שהורדנו שתי שכבות מהר, אז שמנו שולחן עבודה, והוא נשאר שם. אז אחרי זה הורדנו את כל זה, עם מלא פיקקסים שעשינו, בגלל זה היינו צריכים ברזל, ומצאנו את היהלומים בדרך. ואנחנו בטח נמשיך להוריד פה עוד קצת הר, מתישהו. הנה פה עשינו. טוב, עכשיו בוא נלך למלכודת סקלטונים, נעשה אותה עכשיו. עשיתי 32 חצים. אוקיי. אני צריך עץ. אני עושה פה. וואוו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 ו
הייתי ברופא שיניים. כן? והרדמה זה נורא מעצבן. ועכשיו יש לי הרדמה. עכשיו? כן. מה, באת לפרק עם הרדמה? סתם, אני יודע את זה. אני אמרתי לך לבוא. אמרתי, אחרת אני לא אשלם לך.
קיבלנו את התשלום הראשון של הערוץ. מה אתה מתלהב? אחר כך אנשים אומרים, רגע, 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 אתה עושה את הערוץ כדי לשלם. כן. אז לא, אני חייב להודות לכולם, כי קיבלתי את התשלום הראשון, זה לא הרבה, זה משהו 200 שקל, אבל זה עדיין סכום נכבד. ואני רוצה להודות לכולם, כי זה בזכותכם שיש לי את הכסף הזה. בזכותכם, בזכות דני. ועם הכסף הזה אנחנו קונים זה. בזכותי. משחקים חדשים, אה? כן, עם הכסף הזה, אני לא רק רוצה לקנות משחקים לעשות סרטונים, אני גם רוצה לקנות פעם ב, ככה, איזה עותק מיינקראפט מקורי, שאני אוכל לעשות הגרלה. ככה שזה... ככה כאילו זה כלף, כסף של כולנו, לא רק, לא רק שלי. יאללה דני, בוא נשען. אז אני כבר יודע על זה, לא לשאול עכשיו בתגובות, כי אני, אין לי תשובה אחת. חד משמעית. זה לא לילה אבל, אני יכול, יש לי משהו לעשות בינתיים. ודני פתח ערוץ עוד מעט, אני אפרסם כבר את ה... יום שישי. נהיה לי, עד שיעלה הפרק הזה, כבר פרסמתי את האינטרו החדש, שלך. אתם יכולים שם להגיב, להגיד מה דעתכם וזה. לא, מה יום שישי? בסדר, הפרק הזה אני לא יודע מתי הוא יעלה. אז אנחנו לא יודעים איזה יום שישי. טוב, יאללה, בוא לישון, בוא. היי, יש לי טעים ודורם עליך, חכה שנייה. מה אני יכול לזרוק? אנדר פרס, אתה... יאללה, בוא לישון, נו, אחרי זה. טוב, עוד משהו שקרה לי, שלא צילמתי, זה מתתי, אז איבדתי חלק מהדברים בלאבה, נראה לי הייתי. חישבתי גם כמה דברים, אז לקחתי מהנדר הרבה, איך קוראים לו? קוואץ. אני אניח כמה רדסטון ב... אתה לא חייב לקצור כל הזמן את ה... אין חייב. לא, אתה לא. כן, כי... עוד משהו שקרה... פתאום שאין לנו מתים ואין לנו אוכל. עוד משהו מצחיק במרכאות, שקרה זה באמת, התפוצץ לנו פה קריפר. אני כזה פתחתי את הדלת, פתאום אני רואה קריפר נכנס, כאילו הסתובבתי שנייה, פתאום קריפר נכנס, הוא בא מאחורי דני, אני צועק לדני, הוא לא שמע אותי וקריפר מתפוצץ מאחוריו. אז גם אם הייתי שומע, מה הייתי עושה? היית עזר, אז לא יודע, משהו. אז מה, הוא היה מתפוצץ בכל זאת. בקיצור, חלק מהבית פה הלך, ואז היינו צריכים לבנות אותו מחדש, והייתה פה טיבה עם אוכל, שדני עוד לא בנה אותה שוב. תראה, הספסתם הרבה. ועשינו יותר מדי, אה? כן, עשינו יותר מדי, באמת. אני רציתי קצת, אבל זה התגלגל ככה, ו... להשתדל שזה לא יקרה לנו שוב. יאללה, בוא נלך כבר, גמר לנו הפרק עד שזה. יאה. קופירייט. זה אני ששר. שקט, קופירייט, שקט, אסור לשיר. זה אני ששר. יתבעו אותנו. חלס לבקש ממני קישורים למשחקים פיראטיים. אני לא יכול. זה, יתבעו אותי בסוף בגלל הפרטנר. כי בגלל שאני מקווה... יש עוד מישהו ישאל, אנחנו מצלמים בפראפס. כן, פראפס. מצלמים בפראפס. האינטרו, עשינו אותו בפלאש. נראה לי, אני אעשה איזה Q&A מתישהו. מה זה? Question and answers. כאילו, שאלות ותשובות. כאילו ב... זה? מה אנחנו עושים? רגע, בואו, בואו, רגע, תראה, לא, אני אמות. לא. יש לנו את היציאה הזאת שם ש... היי, עוד פעם קריפר? יש להם מאיתנו אלה. בואו, סגל. תראה מה עשיתי, לא הראיתי לך. אז לא ביטחתי את עצבן. רגע, שנייה. יש לי פה איירון סוור עם נוקבק. מה עשית? את החור הזה? כן. מה אכפת לי? אחלה, הרגתי אותו, אני לוחם מימתני. בוא, אני רוצה להשתמש בפתח הזה שעשית קודם. לא שם, בוא. אני אחורר אותו שוב. לא, תחזור. אם חסמת, אני מחור. לא. כן. אמרתי לך. אני פותח אותו שוב. אני אהבתי את זה ככה. למה, נו, זה סתם. כי אני אוהב את זה ככה. דפוק. אתה דפוק. אוקיי, זו עוד יציאה שיש לנו. טוב, יאללה, איפה היה? רגע, אני צריך לבדוק את המיקום של הזה, של הספאונר. מינוס 130, מינוס 164, מינוס 59. טוב, זה לא כזה קרוב. רגע, בוא נלך קודם למינוס 364. בוא נשאיר את שיר ההרדמה המעצבנת. בוא נלך משם. ההרדמה המעצבנת. מה זה? למה שמים את זה? אני גבר מספיק כדי שאני לא צריך הרדמה. מה אתה דפו? רוצה ללכת לרופא שיניים בלי הרדמה? אתה תמות! טוב. זה אפילו לא יוצא דם, זה סך הכל עושה את כמו לי חורים. בסדר, אבל זה כואב.
דני, פעם עשו לי בהרדמה, אני אומר לך זה כואב. למרות שהייתי קטן אז. זה הייתי אני, סתם. והיית אתה? אני הייתי רופא שיניים. היית אתה? חכה לי, נו. אתה אפילו לא יודע איפה זה, בוא. כן, אני יודע איפה זה. אז חכה. חכה! מה, מה? אלי! בסדר, חכה, איזה יופי זה נראה. טוב, לא ממש יופי, אבל. שיהיו מגדלים, אז זה יראה יותר יפה. זה היה בכלל ליד איזה יער. בסדר, אני הולך... אני רואה מתחת לאדמה בגלל שזה לא תן לי את הצ'אנקס. זה כאילו שלי זה לא קורה. אוקיי, רגע, רגע. הוא הלך. רגע. מינוס... הוא מפה. אוקיי. למינוס... מינוס משהו. לא זוכר. לא, לא, מוסיפים כל הזמן דברים חדשים למיינקראפט במקום לתקן את הבאגים. לא יודע. אנחנו מתקרבים למיינקראפט 2, אתה יודע. הסנאפשוטים שיוצאים עכשיו זה לקראת מיינקראפט 2. כאילו, לקראת מיינקראפט 1.8. ואחרי זה אמור לצאת נראה לי מיינקראפט 1.9. אני מדבר מתוך היגיון, כן, אני לא יודע. ואחרי זה אמור לצאת מיינקראפט 2. אולי יוסיפו שיידרס כאלה מגניבים, כמו המודים האלה, זה יכול להיות יפה. היי, למה ביטלתי? אולי זה בדיוק יהיה אותו דבר, רק בראשי יהיה כתוב 2. כן, זהו. לא, משהו גדול הם חייבים להוסיף. הם ישימו את אירובריים בזה. כן. אחרי שורגים את הווידר. יכולים לשים את אירובריים בתור בוס, למרות שהוא קצת, כאילו, חלק אומרים שהוא קיים וחלק לא, זה כזה... כמו אגדה, אגדה סיברנטית, סתם. איפה אתה? איפה? איי. רגע, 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 עכשיו. אני מודק שוב. מינוס 360 בערב. אין זה. מינוס... לא, זה לא פה, זה שם, זה שם, שם. רגע, רגע, רגע. אני זוכר אבל. אנחנו נרד אבל ישר למלכודת, רגע. מינוס 360 בערב, מפה. חכה, חכה. בסדר, בוא אחריי. אני הלכת לצד השני. חכה לי, נו, אם אתה... רגע, רגע, אני כבר מגיע. 94, מינוס 59. 59, היי. איפה שהוא... מינוס 59, זה איפה שהוא שם. הייתי קריפר? תמיד אחריך. לא. אוקיי, נראה לי... רגע, מפה נראה לי נלך למטה. זה מינוס, היי. מינוס 59, אז... היי, לא, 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 חכה, חכה, לא ככה, למטה. משוגע, למה אין לנו את חפירה? לי יש. אז יאללה, תעשה אתה. לא, בעצם, הנה, יש פה אליי. ישר למטה? כן, כן, לא, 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 למטה ישר, כי זה... כי נמות. אני אגמר לי על זה, הפיקקס, תעשה אתה. מה זה? היינו פה. כן, יש פה לפידים. בטח היינו. לשם לא הלכנו, אבל לא משנה. בסדר, אחרי זה. אוקיי. עכשיו נשים ככה וככה. לא יודע. אני יורד. היי, חכה, חכה! מה, מה? אתה מטורף. בסדר. הנה זה, הנה זה. מה, איפה, איפה? מצאתי. מצאת? היי, למה זרקתי את זה? אני לידו. אוקיי, איפה אתה? אני לידו. אוקיי, רגע, אני רוצה לעשות ירידה ישירה לשם, כדי שאחרי זה נוכל לעשות איזה דרך כזאת עד לפה. רגע, אני רואה אותך, תישאר שם, תישאר, אל תזוז. אני לא זז. אוקיי. אני קצת איתי כי אני בלי את חפירה. זה פה למטה כזה? לא, זה פה למטה ואז... לא, כאילו, אני מסמן לך ללכת. תרד, תרד. תרד ישר למטה. בסדר, לא, לא ישר, אני עושה ירידה יפה. או. בוא. רגע. למה עשית את כל זה? בוא, נו. בסדר, חכה שנייה, נו. פשוט תיפול, מה הבעיה? לא רוצה ליפול, אני רוצה לעשות... היי, רוצה לעשות ירידה. האסתטיות היא יותר מדי חשוב בשבילך. לא יותר מדי, אבל חשוב. אוקיי, זה שם. סבבה, חכה שנייה. אני חושב על דרך יפה לרדת לפה. כי אחרי זה, שאני אצטרך לרדת לפה מלא פעמים, אז... זה יהיה קצת מציק.
פה. אין לך עץ? עץ? יש לי, יש לי עץ. יש לי 42. אז תביא, אני צריך זה, שולחן עבודה. קח שולחן עבודה, לא עץ. אז תביא שולחן עבודה. קח. רגע. לא, אני לא אוהב את הירידה הזאת. המוח שלי בפעולה עכשיו. כן, זה קשה לי. לא. מה אתה רומז? המוח שלך מאוד פעיל. בקט, אני החכם פה. שהוא היה פעיל במשך היום והוא התעייף. אני החכם בערוץ. אתה... לא רוצה להגיד. אני העני. רגע, שקט, מה אני מרוכז עכשיו? אוקיי, איפה ה-workbench? ה-crafting table. איפה הוא? איפה ה-crafting table? לא יודע. נתתי לך אותו. אה, לא? איפה? לא לקחת אותו. למה אני מביא לך דברים, אתה לא... אה, הנה. יופי, עכשיו אני יכול לעשות חציב. רגע, אני אוכל תפוחי אדמה, איזה טעים זה? קרטוצ'קה. רגע, בוא נעשה... זה לפגוע בצופים הרוסים שלנו. למה? אני מדבר רוסית, זה טוב. לא. זה לא טוב. רגע? לא, פה זה לא טוב ירידה, כי יש את הזה. רגע, תן לחשוב. היה. לא. אוקיי, נראה לי נעשה את הירידה. ככה. איכסה. שקט. איכסה. שקט. הנה, ככה. תזוז לו. טוב. נתקעתי. פה אני אשים ככה. פה אני אשים ככה, כאן זה, אוקיי, פה אני אסדר אחרי זה, בעיקרון יש לנו את זה, בוא נסגור רק, שלא יכנסו מפלצות. ועצית כל הזמן על זה, אתה יודע. מה? אתה עושה כל הזמן על זה, ואפילו אני משתעמם. בסדר, רגע. אוקיי, יאללה, בוא נתחיל את ה... איי, את ה... מלכודת. תסדר את זה יפה ככה. אוקיי, בוא נעשה עכשיו... כמה זה היה? נראה לי 3 כלפי מטה. 3 או 4? לא זוכר. אופס. אוקיי, נכון, לא... אני רוצה. השארתי את כל הדברים פה קודם כשמצאנו, כדי שתראו את זה. שתיים גאונד פאוור, דיסק, איירון זה... אינטאג. ושתיים לאינטאג. בוא ניקח גם את זה. קייסים. רגע, רגע, בוא נשים את השם הזה לכבשה ולפרה. מה, תקעית את זה עם הג'ף ב... כן. לא, לא, לא חזר, אחי זה. טוב. וואו, הם משנות צבעים. זאת יוליכת הפוך. זה ממש מגניב. זה מה שזה עושה. יש לך דלילים עם מים? כן, יש לי 2. איי, איי, מה זה? מה זה? לא, סילבר פיש. זהו, דני, לא, אל תעבוד. לא, ימניאק. איי, איי, איי. ימניאק. רגע, רגע, תן לי לבדוק. זה לא נותן XP אפילו. פה אין. היי, למה יש לי? שנייה. מוס סטון. פה אין? כי... מה זה למה יש לי? כי לקחת מפה. למה אני עדיין שומע? כי זה אני. למה אני לא שומע כלום? אוקיי, שנייה, אני שומע עדיין... סילבר פיש. נו, מאיפה זה בא? אני בודק איפה יש פה סילבר פיש. נו, איפה זה? טוב, בוא נמשיך לשבור, הוא יופיע בטח מתי. אני לא יודע איך לצאת. רגע, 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 רגע. אם פה זה 2, המים יהיו פה, זה 1, 2, רגע. הם מגיעים למרחק של 8, נכון? אבל כולל המקור או לא?
אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, כן, כולל המקור. אז בואו נראה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אז פה הם יפלו, בסדר. פה, ככה הם יפלו למטה. בסבבה שלהם. אוקיי, בואו נמשיך להרחיב את הדבר הזה. אני לא צריך להמשיך להרחיב. כי לא סיימנו. אוקיי, אז עכשיו רגע, עכשיו נעשה ככה וככה. פה. לא, לא, יש לך שתיים, תעשה מה עם זה. לא עשיתי. איך אתה חושב שזאת את כל זה? עשית מה עם זה? בסוף? אין סופים. אוקיי, אז עכשיו הסקלטונים, איפה שהם לא יופיעו, הם יפלו שם למטה. ובסוף, בסוף נוריד את הלפידים. אוקיי, אז עכשיו הם יפלו לפה. מה זה גבורות האלה? אני לא זוכר באיזה גובה הם, הם, הם מתים, הם לא מתים, אבל הם עם מכה אחד כאילו. טוב, אז בוא נמשיך לרדת. רגע, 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 לא, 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 פה לא צריך. מה, למה? תעלה לפה שם. היה נכון, צריך... לא, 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 משם, מפה, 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 שמפה, אני רוצה מפה. לא, אני לא רוצה. ככה. נו, ו? אני צריך עוד מים. הוא החוזר. מים... אוקיי. עכשיו נשים זוז, זו שנייה, נשים ככה ועסקי... אוי שיט לא נורא, בוא נשים פה אה לא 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 קח עוד מים טוב בוא נעשה ככה היי ברזל צריך לעלות שוב, חכה שנייה מים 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 אוקיי, לקחתי עכשיו ככה לא, לא מה? מה קרה? המים נפלו עליי. איך הם נפלו עליך? היי, מה קרה למים? היי, מה קרה למים שהיו לי? לא יודע. אה, לא, הנה הם, זה הדיל השני. אוקיי. אוקיי, ככה הם יפלו. אפשר לעשות שהם יעלו, או שהם יפלו למטה. כאילו, שהם יעלו ואז יפלו, או שהם יפלו. מה אתה אומר? מה כדאי? הבנתי. אפשר לעשות שהם יעלו ככה לגובה מסוים, ואז הם יפלו. איך אתה תגרום להם לעלות? עם מים. לא יודע מה כדאי. זוז מפה, לא צריך ככה, זוז שנייה. לא, זה בגלל שאיפה ברזל. זה לא טוב, זה לא טוב ככה, מה עשית? זוז. איפה ברזל? בסדר, אבל זוז, תזוז מפה. אני לא יכול. אתה יכול, יש לך את הכוח. לא, לא, אני יודע כוח. תצא, תצא. אוקיי. עכשיו יש לי את הכוח. מה? מה אתה עושה? אל תוריד את המים. לא מוריד את המים.
לא, אני נופל, אני סקלטון. סקלטון, סקלטון, תעשה את הניסוי שלך. יש לך את הסקיל של הסקלטון. תעשה את הניסוי שלך. אבל אל תחבור. חכה שנייה. זוז, לא, מה אתה עושה? זוז, אני לא יכול לקחת לחצות. עלה, זה מעצבן פה. חכה שנייה. לפי הסקלטון? אוקיי, נשמע לי. נמאס לי. אני עושה... נו, מה אתה עושה? אל תחסום לי את המים, חכה שנייה. אני לא חסום לך את המים. עכשיו אני צריך לחשוב, אני רוצה שהם יפלו, או שהם יעלו, ואז יפלו. שיפלו, וזהו. טוב, יאללה, נעשה לנו נפילה. מקסימום אחרי זה לשפר את זה. קקה, פיקקס, דני. מה? תביא לי. לא, לא, אל תרד לפה, אחרי זה לא נוכל לצאת. אוקיי, אני בגובה 46, בוא נרד 20 בלוקים. ל-26. אני מפחד ככה, כי אני יכול ליפול עכשיו ללווה. אז אני אקשיב בזהירות. אה, איירון. בוא נסגור פה. זה איפה התחבאתי. כדי לא להימשך על ידי המים. אני לא יכול עכשיו להסתכל. איה, מה זה? לא, אני לא רוצה ליפול לפה. אני רוצה לחזור לזה, לשולחן עבודה שהיה קודם. בסדר, הוא בחוץ, אחרי זה נעשה יציאה. כי אנחנו צריכים להוריד את הלפידים וכל זה. אני צריכים להכין מדרגות כדי... לא מדרגות, סולם. כדי לרדת ל... לאיפה שהסקלטונים יפלו כאילו. אוקיי, אני ב-29, 27, 26. אוקיי, פה. אני אפתח את זה קצת. ירדתי, הגעתי ל-26. גם אני יכול לרדת? לא, אתה טיפול. תקשיב עכשיו. אני צריך שתצא עכשיו לאיפה שהווקבנץ שם. איפה ששמנו את הקרפטינג טייבל בחוץ. טוב. תצא לשם. קצת חשוך פה. טוב, אבל אתה תוציא את זה. את הקובלסטון ששמתי. רגע, אין לנו את הקרפטינג טייבל. הוא אצלי. לא, אני לא יכול לצאת, אין לי מקוש. מה? תעשה. אני לא יכול לעבור בחוץ. נו. טוב, חכה שנייה. לאיזה כיוון זה? לשם? למעלה. אני צריך לעלות לשם. חכה שנייה. מה באתי לעשות? עזוב, אני יכול לשבור את האבנים עם היד. טוב, תשבור עם היד. אין לנו את כל היום. זה לא לוקח כל כך הרבה זמן כמו שמוד. רגע, עשיתי זה הפוך. עושים ככה. פה ככה ולא נו ואת זה ככה אוקיי, עכשיו הם יפלו לפה ובעיקרון הם במכה אחד אני אמור להרוג אותם אם לא נעשה את זה יותר למטה וזהו טוב אבל אני צריך לעשות עלייה עכשיו זה צריך לסגור בוא נעשה פה עשית לך שמת את הוורקבנץ' הלו הנה הוא הלו איפה הוא? אין הוא אצלי אז תביא אז למה? אז למה אתה עושה כל זה? יש לך עץ? לא טיפש עזוב אני אחזור למעלה ולקח עץ אין לנו את כל היום חכה שנייה אני צריך לעלות אני אעלה אני לא יודע מאיפה אוקיי לפני שאני עולה זהו אני עושה וורקבנץ. יש לך כבר עץ? כן. אוקיי, אני צריך שתעשה שם משם ירידה, מאיפה שהמדרגות. מה? נכון איפה שהמדרגות? כן. אני צריך שתעשה משם ירידה. יש כבר ירידה. לא, ירידה עד לפה. איך אני אעשה עד לשם? מה איך אני אעשה? תבדוק. תרד, למטה. אני אשים אחרי זה סולמות ונרד לפה. כל פעם שאנחנו צריכים את ה-XP. אוקיי, זה מספיק. איך מתקדם? אוקיי, אני אפילו לא יודע איפה אתה. אני... פשוט תרד משם למטה, ואחרי זה תראה את השם שלי.
אתה גבר. יש! אוקיי, עכשיו צריך לעלות עד לשם. זו שנייה. קופירייט! נו? שמת לפיד. תעיר לפיד. תבוא אחריי, תשים לפידים. עוד פעם שמת לפיד? אה, לא. לא לשים לפידים, יש איזה. תעשה חורים. טוב. לא, נו, יש פעמים. ועכשיו הקטע האחרון. נראה לי זה היה פרק יותר ארוך מה... ממה שבדרך. כן, ממש. מה זה, מאיפה הרדת? מה? מה עשית פה? מה עשיתי? לא משנה. לא יודע. היית אמור לרדת מפה. אבל אני חיפשתי אותך למטה, וזה מה שעשיתי. טוב, בוא נראה איך נעשה את זה יפה עכשיו. מה יפה? לא צריך יפה, אנחנו גברים. שום יפה. שקט, אני גבר יפה. לא צריך יפה, העיקר יעיל. זה יפה ויעיל. שילוב קטלני. כן, דני, תעזור. לא, תביא את האבן הזאת. איזה אבן? קיבלת הרגע. כן? פלינט. פלינט? כך. תביא. לא צריך את החרא הזה. אני דפוק, אני לא לקחתי את הוורקבנץ' שלי, מה גם. אוקיי, רגע, אני מוריד פה את הלפידים ואז זה אמור לעבוד. מי שם פה קובלסטון? מי זה יכול להיות באמת? עוד פעם פה, גם פה שמת? למה אתה שם קובלסטון בכל הזה? אני מנסה להגיע מהר. מה אכפת לי? טוב, רגע, עכשיו זה מסוכן כי אני הולך להוריד את כל האלה ויתחילו לראות עליי. כל שנייה יכול להופיע פה סקלטון. אני לא אוהב את זה. אוקיי, אני אשים פה. בוא נראה איך אני עושה את זה. פה יש. פה. לא יודע אותו באמת. אני אמור להגיע לשם. עם קובלסטון. מלא. טוב, נופל. כן. רגע, בוא נראה איך אני מגיע לשם. רק אני צריך גם להוריד מצד שני. שלא יופיע עכשיו, שלא יופיע עכשיו. לא עכשיו. תודה דוד. מה? נופלים פה סקלטון. כן? נפל אחד, מה נופלים? נפלו שתיים. שתיים? אוקיי, בוא נוריד את זה. אוקיי, עכשיו. לא, אחד. היי, הנה הם מופיעים. הצילו. מה, לסגור את זה מהר? אוקיי, זהו. עובד! דני, עובד! אני גאון. אוקיי, איפה הירידה שלנו עכשיו? לא, אחרי זה צריכים לזה. לקטוע את הפרק. לא לקטוע, לסיים, נו. כן, עוד שנייה. אני רוצה רק... אני גונב לך את כל אקספי. אני רוצה רק ליהנות מזה. בוא תעלה פה אתה, כי צריך מישהו שיהיה ליד הסקלטונים ומישהו שיהיה למטה. רגע, הם מתים? כן? לא, הם לא מתים, אני מציע. במכה אחד או עם חרב? במכה אחת. בלי חרב? לא, לא. היי, יש פה... עם חרב או בלי חרב? אני לא יודע, לא בדקתי, רגע. מה אתה אמור בצלם? תן לי לזרוק משהו, עם חרב. לא עם חרב, זה אמור להיות... רגע, בוא תעלה. אז תן לי לבדוק, רגע. בוא תעלה שנייה, תן לי, נו, אני אמיר המדען. כן, הם מתים עם כמה מכות בלי חרב. אז אני צריך להוריד את זה עוד קצת. בוא תעלה. אני עולה. אוקיי, איזה יופי זה? לא אומר שלי יופי, אבל... אבל זה די סבבה. רגע, תשים פה עוד לפין, שלא יהיה חשוך. אוקיי. אני שנייה יורד, תישאר פה ליד הספאונר. צריך לעשות ירידה מהירה פה גם, עם מים למטה. אוקיי, בוא נראה. אתה אומר שצריך לתת להם כמה. כמה זה לא טוב. וואו, נופלים מלא. אני עליתי רמה 14. כמו הגיל שלי, טוב, זה לא רואה מכות. טוב, קצת, לא יודע. בוא, אני אוריד את זה עוד קצת ואז. טוב. אבל בשביל זה אני צריך לחסום פה. תעשה עוד שתיים למטה. עוד שנייה. וגם נתנו לי קשת.
כל הכבוד. קול. ייתנו לך עוד הרבה, אנחנו צריכים לשים פה תיבות. או, יש לי פה את התיבה של ה... של זה. יש לי פה את התיבה של ה... של זה. של הדנג'ון. עושים פה מלא זבל, בוא ניקח את כל זה. למה יש פה הוא? כי אני זרקתי. אוקיי. אוקיי, רגע, אני אוריד פה עוד שתיים. יש לי את ה... אני מקווה שהם לא ימותו, כי אם לא, אני צריך להעלות את זה שוב. לא, זה לא טוב. מה שאני אומר כל הפרק, טוב. תעמם לי. אתה לא מבין כלום ממה שאני עושה. נכון. בשבילך שמתי כמה בלוקים, הורדתי חלק, וזהו. מופיעים סקלטונים. בוא נעשה פה ככה. שיט! שפרנו הפיקקס. בין לי מקלות, דני, תזרוק לי פיקקס פה. וואי, תפסתי. היה לראש, לא. תתחיל. היה לי וורקבנץ'. השארתי אותו למעלה, איזה דפוקני. בזה היה המדריך שלי של איך עושים מלכודת עם ספאונר. ואיך עושים פרק סופר ארוך שלא צריך. לא! לא, מה הוא עושה פה? נהי, תיזהר לו ליפול לפה עם הסקלטונים, כן? אתה קצת קלאמזי. אני סקלטון. זה פה? יש לי סקין של סקלטון. כן, כן. עכשיו רגע, אני צריך להוריד פה, איך אני אעשה את זה? בוא נראה. אוו! נפלו במכה מלא. רגע זה משעמם מלאה עליה ונסער. אוקיי, רגע בוא נתחרב, אני אוהב אותם. נחכה שהם יפלו עוד. ואז אני אבדוק. אוקיי. אתה ליד הספאונר שם? מה? לא. מה לא? תהיה ליד הספאונר, אני צריך שיופיעו זה. סקלטונים. או, הנה נפל אחד. מכה. טוב, הוא לא מת. שתי מכות. טוב, זה גם בסדר. טוב, יאללה, יש לנו מלכודת, זהו, סיימנו. ככה זה כשאני עייף. בוא נעשה פה כאלה. תיקנתי... טוב, זהו, יש לנו פה... לא היה לך, חסר לך רגליים? מה? נעליים? מגפיים? לא, לא, יש לי הכל. איך הוא הופיע פה? מי? סקלטון. אולי אין לך מספיק לפידים כך. לא, לא, יש לי, אל תדפוק. אני רק סוגר פה. אני עולה למעלה ונסיים את הפרק. זה היה מדריך של איך בונים חבת XP עם ספאונר. טוב, עכשיו אחרי זה צריך לסמן פה את המקום, איפה אנחנו, איפה הוא נמצא וכל זה. ויש לנו גם עלייה יפה. לא ממש יפה, אבל... אוקיי, אז תירשמו לערוץ, תנו לייק, תגובה למטה אם אתם רוצים. לייק לאתר הפייסבוק. דני, אתה רוצה להוסיף משהו? אם למישהו שהיה שאי פעם עשינו משהו ברמאות, שלא יהיה יותר מדי גס. כן, אם אתם רוצים לעשות, להוריד את הסאב, אז תורידו, אל תודיעו על זה. וזהו, נכון? יאללה, אז נתראה בפרק הבא של בוף, להתראות!